שלום. פרק למד בית בסוף. עמוד פה למעלה. המשך הזמן עובר בין ההופעות המיוחדות המרוכזות בכנסת ישראל עד שיופיע אור תפארת ישראל לדעת שם השם נקרא עליה הוא זמן חבלי משיח שרק הניצונים שרק יוסף היה אומר עליו בניגוד לכל ההורים יתה ואחמימי יתה ועסקה ואיתי בטולה, בקופתה, נכון. יש זמן שעובר. והתעוררות. תחיית האומה הישראלית. אור השם נמצא בה. רוח השם זה פסוק נושא סבו, אבל הוא לא גלוי. לבין הזמן שיהיה גלוי. יש זמן. כמה זמן? אף אחד לא יודע. 100 שנה, 1,000 שנה. איננו יודעים, זה גם תלוי במאמצים, במסירות. אמרנו, בהתחלת הפסקה, ולא קריאת שם, ולא מגמה מעוררת, הכל הוא אור השם וכבודה, אבל זה סמוד, זה גנוב, זה בפנים, זה התמצית. ובסוף זה מתגלה אחר כך להעלות על מנים ומצבה אז יוכל אור אלוקי עולם הנקרא בשם המפורש להיגלה על השם השם גנוז, ככה הוא מתגלה. אתה שם גרעין באדמה, כל העץ גנוז בגרעין, אבל לא רואים. באדמה, מתבשל, מי יוצא עץ? בעצם לא מתבשל, נרכב, נכון? על ידי זה הוא אוסף כוחות מן האלוהים. מה שהתגלה בסוף כבר מרוכז בהתחלה, אבל הוא גנוב. וזמן עובר, המשך הזמן עובר בין ההופעות המיוחדות, המרוכזות בכנסת ישראל. מהם ההופעות המיוחדות? מתפתחת היא האומה בכל כוחותיה, מגדלת היא את רוחה, את טיבה, את עצמיותה. זה הופעות מיוחדות. אומץ וגבורה רודפת היא. אלה ההופעות המיוחדות. אלה הופעות מיוחדות שבפנים בפנים מרוכזות בכנסת ישראל. זה מתבשל קודם, מאבדת את חייה בכוחותיה נמצאים בשורשי נשמתה. מרוכז בשורש הנשמה. זה השלב הראשון.
חגי השלב שלי, עד שיופיע אור תפארת ישראל. זה הגילוי. מה שגנוז יוצא לאור. שם השם יוצא לאור. זה לוקח זמן. אבל זה יהיה. איך זה יהיה? בנס? לא. על ידי עבודתנו. נו, אם זה על ידי עבודתנו, אז מה החידוש? לא. לא תמיד עבודה מועילה. במקום אחד, כותב הרב, בספר הזה, עם ישראל הוא חולה, אבל הוא יכול להתרפות. אבל לפעמים, אין מה לרפא, אין. עבוד. אין מה לרפא. או, חולה, אבל אפשר לרפא. אז הרופא תורח ועמל, כי אפשר לרפא. ולפעמים הרופא אומר, אני מצטער מאוד, אין מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות. יכול להיות נס, אומר הרופא, אבל בדרך כלל אין מה לעשות. תמיד יכול להיות נס. מצאת את הרחובות? מה? שמח חיים. לא כתוב שם חולה. זה דומה. תמיד יכול להיות. מה? איפה? פסקתת. פסקתת של? עמוד סמכים. עמוד סמכים פסקתת. ברית פרוטה, רוח ארוך. זה דומה, הכל דומה בכלל. אבל כתוב בפירוש. האומה היא חולה, אבל היא יכולה לפעמים. לפעמים הרופא אומר, אין מה לרפא. הוא מתייאש. יכול להיות נס. תמיד יכול להיות נס. יכול להיות. אבל עכשיו מדברים בלי נס. דרך הטבע. החולה הזה הוא חולה, אבל הוא סך הכל הוא חזק. אפשר לרפא. צריך עבודה. מה שאנחנו אומרים, שבסופו של דבר יופיע אור תפארת ישראל. תמיד. זה על ידי המאמצים שלנו. אנחנו, אז זה לא הקדוש ברוך הוא. כן, זה הקדוש ברוך הוא. זה היה סוף העמוד הקודם. קודשא ברוך הוא בכל חלק. הקדוש ברוך הוא, על ידינו ומתוכנו. הקדוש ברוך הוא פועל. אז פה יש שמות מיוחדים. כנסת ישראל ותפארת ישראל. בהתחלה יש כנסת ישראל, אחר כך מתגלה אור תפארת ישראל. מה זה כנסת ישראל? זה נשמת האומה. מה זה תפארת ישראל? זה התורה. כמו שכתוב, לאחר השנה כולה, בגבורה, בתפארת, בנצח, ועוד, אומרת הגמרא, תפארת ישראל, התפארת זה מתן תורה. עמוד קמ"ם, פסקה ח', אור השכינה הוא כנסת ישראל. האידאל הישראלי אשר רואה באומה כולה. זה כנסת ישראל. תפארת ישראל זה אור השכינה.
גם שם, קופרמה לפתת, זיווג השלים, בכנסת ישראל וקודשה ברוך הוא. לשם ילכות קודשה ברוך הוא שכינתה. אפשר לומר במקום, ילכות קודשה ברוך הוא שכינתה, לשם ילכות תפארת ישראל וכנסת ישראל. אז, תפארת ישראל נפלה. בספר כהל, מגילת איכה. נפלה תפארת ישראל. אבל היא גנוזה. תפארת ישראל, התורה, האור האלוקי, גנוז בתור כנסת ישראל. אבל לא רואים. בסוף נראה. בסוף זה יגיע. כי זה בפנים. זה לא שאין. ואתה צריך להוסיף מה שאין. יש. רק אתה צריך לגלות מה שיש. וזה לוקח זמן. בתא הקטן שבבטן האם יש הכל. יש כל התמונות של התינוק. אבל זה גנוז. אחר כך לאט לאט, זה מתפתח בבטן ויוצא תינוק חמוד. זה חבלי משיח. חבלי משיח זה הזמן שלוקח, שכנסת ישראל מתגלה מתוכה תפארת ישראל. כמו התינוק, שהוא בבטן האם. אין צורך להשתיל אותו. הוא שם. זה חבלי משיח. לדעת כי שם השם נקרא עליה. או, שם השם נקרא עליה. שם השם תמיד נמצא, אבל לא רואים. עכשיו רואים. עכשיו, שם השם נקרא, תורה, קדושה, יראת שמיים, וכל דבר. הוא זמן חבלי נשים. מוזכר בגמרא, סנהדרין, סנהדרין, תמודן. חבלי משיח של הקדוש ברוך הוא, של כנסת ישראל. שרק עמית עונים, כרב יוסף, היה אומר עליו, בניגוד לכל האמורים, יתה ולא פנים. יבוא ולא ירד. חכמים אמרו, יבוא המשיח ולא ירד. כלומר, יבוא לפניי, יבוא אחריי. אמרו לו, למה? חבלי משיח. יש חבלי משיח גשמיים, כגון השואה. היה רב אחד, שכחתי. היה עם הקהילה מול תאי הגזים. אמרו לנו, מה הרב אומר עכשיו? הוא אמר, תמיד התפללנו שלא, לא יהיה לנו חבלי משיח. תמיד אפשר להתפלל. שאמרנו, לא נהיה בתוכה. אבל עכשיו, הקדוש ברוך הוא החליט שכן יהיה. אז צריך לקבל את חבלי המשיח. זה חבלי משיח גופניים. ויש גם חבלי משיח רוחניים. כפירה, בלבול, רישות, חוצפה,
שנקפתה למשיכה. יש פה פסקה, הוא מונה ארבע סוגים של חיי משיח. אז אני לא מצליח. יש חברי משיח הפנימיים, סוגים של כפירה. איפה זה? בהתחלה זה הספר. היום, הנה מצאתי בנס. עמוד למד א', ישראל את חייתו י"ד. בחלק השני, חבלי משיח הפנימיים הם חבלי משיח עצמו. הירידה למעמקי הסיבות של כל מוחין וקטנות הם להם מסורים חלק ברוחן היותר משיחה. זה בגלות הבטרה בספר מתגל צדי החונים אשר חרפו אויביך השם אשר חרפו לכבוד משיחה. ברוך השם לעולם, אמן ואמן. אז יש ייסורי סקילה. מה זה ייסורי סקילה? חבלי משיח של סקילה. זה טלטומים של עבוד הזו. ייסורי שריפה. שרפו לנו את התורה. ייסורי חנק. רצחו יהודים. ייסורי הרג. ובסוף ייסורי חנק. הם הם הייסורים האחרונים של ירידת האור עם העמקים לחשוב סיבות קלות וקלות. אנשים הם שטריים. במקום לראות את האור הגדול, המאיר על ציון, הם עוסקים בפוליטיקה קטנה. לא אמרתי לא לעסוק בפוליטיקה. ודאי. אבל לא, לא, זה קטנות. זה חנק, חנק. אין אווירן שלו. זה חבלי משיח. חבלי משיח, הוא אומר, פנימיים. בנושאים פנימיים. חבלי משיח. כל מיני סוגים של חבלי משיח. עמוד מ"ו. ארבע שורות מגרסות. אורו של משיח נתון בכלאי הייסורים של עמקי המשיח. אורו של משיח הוא בכלא. לא רואים אותו. לא רוצים לראות אותו. מסבירים הכל באופן שלו. זה עבודת הצדיקים. בשביל זה אנחנו לומדים בישיבה. כדי להראות את האור הגדול שנמצא. לא שיהיה, שיש. שיש, ומתוך כך יתגלה. קשה מאוד לסבול חבלי משיח. קשה מאוד לאישה לסבול את ההיריון. לפעמים. לפעמים ההיריון הוא מאוד קשה. גם עליה, הלידה, זה קורבן יולדת. כי מרוב ייסורים היא אומרת, לא, כבר אני, אין לי כוח יותר. השרה לי קורבן יולדת. ופה זה חבלי משיח, של כנסת ישראל. אז יש השואה, שזה ייסורי הרג. הורגים אותנו עצמם. ויש חבלי משיח פנימיים שלא מבינים, לא מבינים מה זה עם ישראל, לא מבינים את האור הגדול שיש עם ישראל. החילונים לא מבינים, החרדים לא מבינים, הלאומים הדתיים, הפשרנים לא מבינים. אז הם אומרים, תראה, כדי להציל את התורה
צריך לעשות הרבה הנחות, הרבה... לא תצליח הכל, אז חצי תורה נוותר, ככה חצי תורה נציג. לא מאמינים באור הגדול של גנוז בכנסת ישראל. עכשיו, היום, לא מאמינים בדור. ואפילו, הנה, בגמרא, היו חכמים שאמרו, אני מתפלל לא להיות בכם למשיח. אני רבנים גדולים, ענקי עולם, אבל לא ענקיים עד כדי שיכולים להילחם בעת חבל משיח. בשביל זה צריך גדולים אחרים. יש גדולים לזה, יש גדולים לזה. רבנו הרב צבי יהודה, בשנתו האחרונה, בשיעור על פרשת השבוע, היה כל מוצאי שבת אומר אותו דבר. בסוף הפרשת השבוע. שנה שלמה אותו דבר. שמשה רבינו. חטא העגל. שמשה רבינו לא מוותר. לא מתייאש. הוא מתפלל. אם אתה לא סולח לעם הזה. משה רבינו. היו לו עצבים של ברזל. בסוף אחד מהכרכים, אולי כבר אחד, נאספו הסיומות האלה. אולי סוף כבר אחד. אין, לא יודע, אולי כבר אחד. הסיומות. שהיו כל מוצאי שבת. במקום לשים את הסיומת אחרי כל פרשה, התחפשו כל הסיומת. היה אומר, צריך הצלים של ברזל. הוא ראה שנצטרך לצלים של ברזל. להחזיק מעמד. לא כל אחד מחזיק מעמד. יש גם במאמר הראייה, מאמר הגדול וגדול. כל תלמיד החכמים הם גדולים. לא כולם גיבורים. הרב שמואל מרי ומוליבר, הוא היה גיבור. גדול גיבור. תלמיד החכם גדול הוא מלך בשעת שלום. גיבור הוא מלך בשעת מלחמה. מלחמת הרוח, מלחמות שונות. גם גדול ולא גיבור, הוא גדול. הגדול ענק שבענקי ענקים. אבל הוא לא. הוא לא בשביל מלחמה. הוא לא בשביל מלחמה. הרבה גדולי עולם. המדור הזה. ליבאים אליהם, הרב, ככה. אני לא עושה גבי מלחמה. אני מפחד. ענק. איש אמת. גיבור. כדי לומר אני לא גיבור, צריך להיות גיבור. אני לא גיבור. אני לא. עבודה אחרת. יש הרבה עבודות. ענקי עולם. אמוראים. אבל לא לזה. רבי יוסף אמר, הם אמרו יתה, ודאי יתה, רוצים שיבוא משיח. אבל אם אפשר, לא אחמינה. לא, לא, לא בזמני. לפני כן, אחריי, אם אפשר. הוא אמר יתה, ואסקה, ואיתי, ותולה, וקופתה, וחמרי. יבוא ואסקה שישב, בצל גללי חמורו. הסתר תוך הסתר תוך הסתר. חמור, שזה חומרי, גללים של חמור, צל של הגללים של החמור. הסתורי, שבתוך הסתורי,
שבתוך הסצור. שלוש. ולמה? מה נותן לו כוח לשבת בצל גללי החמור? כי אם יש צל, יש אור. אחרת לא יכול להיות צל. כי אם יש צל, אז יש גללים. ואם יש גללים, יש חמור. ואם יש חמור, יש מי שרוכב על חמור. אני ורוכב על חמור. הוא בא בדרך עניות. איגרת אף קוף נונית. כי רבי יוסף, הוא ראה את הפנים, רבי יוסף. מסורת קידושין בסוגיה של כיבוד אב ואם, כשהוא ראה, כשאימו הייתה נכנסת הביתה, אפשר לקבל איגרות חלק ממנה, היה קם, והיה אומר, אני קם בפני השכינה. השכינה היא אימא שלנו. ואימא שלנו היא ניצות של השכינה. אנחנו לא יודעים מי הייתה אימא שלו, מה הייתה אימא שלו. אבל הוא ראה, רבי יוסף. עמוד קוף פחד. אמר אל אמו, איקום מכם שכינתא דאתיא. עקום מפני השכינה שבאה. זה בקידושין למד אלף המדבר. ורב יוסף היה עיוור. היה עיוור. אבל הוא ראה. הוא ראה יותר טוב ממי שלא ראה. סיפור, רבי נחמן, שבעה קבצנים. אחד הוא עיוור. בסוף מתברר שהעיוור, הוא רואה יותר, הוא כל כך רואה טוב שיש דברים שהוא לא רואה. הוא לא רואה, כי זה צדדי. כמו הסיפור, הרבן הרב סיודה, בא רב מחוץ לארץ, אמר משהו. משהו רע. אז הוא אמר, אינני שומע. אז כן, זה זקן, לא שומע. הרים את הכל! אינני שומע. הרים את הכל! אינני שומע. בסוף מישהו ריחם עליו, אמר לו. לשון הרע, הוא לא שומע. הוא חרש. אז גם רב יוסף. הוא עיוור. בעמוד קופך. המינים והכופרים. יש בדורנו הרבה מינים וכופרים. בעיקר כופרים. על פי רוב איבדו גם את הסגולה הפנימית. זה מוחק את הסגולה. על פי רוב. ככה בגמרא, עבודה זרה, י"ז, כל באר לא ישובון. אין דרך חזרה. מחלה בלתי הפיכה, סופנית. אבל ומידה זו נוהגת ברוב הדורות. הרי היין יורד לאה מגן אברהם. אבל דור שנקבע דמשיחה הם יוצאים מכלל זה. שיש כופרים ולא יצאו מהסגולה. למה? מה מיוחד בדור הזה? היין, איגרות של הרב קוק לרב וילשטיין. מבוארות בספר הקטן, במרחקים יזכורון. כדברי תיקוני הזוהר, טוב מלגב ובשביל בה. טוב מבפנים, רע מבחוץ. והם חמורו של משיח, שנאמר עליו, אני רוכב על חמור, בכוונה כמו חמור, שמבחוץ יש בו שני סימני טומאה. הוא לא מפריס פרסה, והוא לא מלא גרה. אם כן, הטומאה בולטת בו יותר מבחזיר וגמל, שיש רק סימן אחד של טומאה.
שיש בהם סימן טרה אחד על כל פנים, מכל מקום, יש בו בחמור. בפניותו עניין קדושה גם כן, שהרי הוא קדוש מבחורה, פטר חמור. ועניין מה שהתורה אמרה על זה, שם, קדש לי הוא גדול מאוד מאוד. כלומר, יש קדושה סמויה בחמור, שצריך לבדוק. זה לא לבד יצא, צריך לבדוק. על ידי עבודה, הכל על ידי עבודה שלנו. אנחנו פודים את הקדושה הסמויה בחמור. עיין ספר נצר ישראל המערב פרק ב', המנון בחמור, על המעלות של החמור. ידע שור קונים, חמור רבוס בעליו. איך השור יש לו יירה, רב תבואות בכוח השור, יירת השם. והחמור יש לו אהבה, מסירות. הוא מרדן החמור. כשהוא מורד, אי אפשר לעשות ממנו שום דבר. אבל כשהוא לא מורד, איזה גבורה. סוחב, מסעות, כבדים, מטפס. איפה שאף בעל חיים לא יכול לטפס. אף ג'יפ, אף הליקופטר, כלום. והוא מטפס בהרים קשים. יש. בארצות, על יד האלפים, 4,000 קילומטר גובה, יחידות אלפיניות, חיילים מיוחדים לגבעים אלפים. חיילים רגילים, רק יש להם כובע ברט עם נוצה. לא, לא, כובע עם נוצה, לא יודע, לשם שינוי. סוחבים כל הציוד עם חמורים, מרכיבים מקלף על חמור. והוא סוחב וסוחב, החמור. כי אם מתייחסים אליו יפה, הוא מוסר את הנפש. צוות יששכר, חמור גרם. מה זה חמור גרם? רובץ בין המשפטיים. הוא תלמיד ישיבה, ישן על הרצפה, לא אכפת לו, מוסר את הנפש. אבל אם לא מתייחסים אליו יפה, הוא בועט. היו הרבה טענות, כידוע, על אריק שרון. אבל גם היו הרבה מעלות. הנה, בית שרון. הוא גאל בית שרון. נכון, אדם מורכב. יום אחד הוא ישב עם מנהיגי גוש אמונים, על איזה אדמה, והם חמדו לצון. הם אמרו לו, אנחנו אורו של משיח, ואתה חמור של משיח. הוא אמר להם, יזהרו, חמור בועט. וזה מה שקרה בסוף. כלומר, הוא לא היה בסדר. אבל הרבה פעמים, גם אלה שהיו איתו לא היו בסדר. השתמשו לו. לא חידו, לא חמור. כשהייתי קטן, קראתי סיפור של עשר ילדים על המלך, שהיה לו חמור, פרדה, חמור, חמור קטן חמור, אהב את החמור, ליטף את החמור, ישב בכיסא המלוכה, ועל ידו החמור, מלטף אותו, נותן לו גזר, והיה אחד מהשרים, אדם רע ואכזרי, אבל רצה למצוא חן בין המלך, היה מלטף את החמור, מביא לו גזר. אחר כך, כשהמלך יצא למלחמה, הוא מינה את השר הזה מלך במקומו. איך קוראים לזה? ממלא מקום. ואז מתאכזר על החמור, לא נתן לו אוכל, בעט בו, וכולו וכולו. החמור לא אמר. אחר כך חזר המלך במלחמה, הייתה מסיבה גדולה, יושב לו על כיסא המלוכה, על ידו החמור עם סמלה לבנה שהוא הביא לו, ואז אותו שר עבר מאחורי החמור,
חכמו בעט בו עם שני הרגליים, הפיל אותו דרך חלון, וזה יהיה סופו. כלומר, חמור, חמור, לא כזה חמור, תיזהר, אל תעשה לי לצחוק. אז הדור הזה, המהר"ל יש לו שם המנון לחמור. וגם פה, יש סגולה, יש קדושה סמויה בחמור. וכן הם הנשמות, פעמיים עשיתי פתח, איזה דבר תורה אמרתי, ניחשתי אותה. קיבלתי סה, אחר כך מכרתי בחזרה את הסה לבעל הסה, ב-20 שקל. וכן הן הנשמות של אותם שהסגולה הישראלית לבדה מתגלה בהם בכבד המשיכה. רק הסגולה, לא הבחירה החופשית, הסגולה, כנסת ישראל, נשמת האומה, שכינה ששורה, הבחירה, תפארת ישראל, תורה, מצוות, קדושה, רק הסגולה. ולהם יש תרופה, כי יש סגולה, אפשר לרפא, אף על פי שיש בהם סירחון גדול. ודאי, כפירה, זה הדבר הכי מסריח בעולם. וחושך רב וכבד מאוד, ואמר על זה רב יוסף, יתה ואסקה, דאיתי ותולה, וקופיתה דחמרה. ורב יוסף היה דרכו להביט על הפנימיות, ותלה גדולתו, בגדולה, ההוא יומה, וכגרים. אני נולדתי בחג השבועות או משהו כזה. קדושה סמויה, ואמר אני מויקו מיקה, ושחילתה דעתיה, ואמר על עצמו, לא תתנה ענבה דאיקה אנו. בסוף הגמרא סוטה, יש רשימה של סגולות עליונות שנפלו. בין השאר, מי שמת, רבי יהודה הנשיא, בטלה ענבה. הוא היה ענב, ענב, אי אפשר לתאר. אמר רב יוסף, לא תתנה ענבה. לא לשים את זה במשנה. זה לא מתאים. מה זה בת לענבה? לא. עיקר ענב, יש אני. אני ענב. סתירה מיני הוא בן. איך אדם יכול לומר על עצמו שהוא ענב? אבל בי, שזה באמת של השאלה. כי הרי כתוב מסילת ישרים ובכל ספרי המוסר שאדם צריך להיות ענב וצריך לבדוק לא להיות כעסן ולא להיות כאבטן ולהיות ענב אז אני צריך לבדוק, אני ענב או לא? אם אני לא ענב צריך להמשיך להתאמץ ואם אני ענב ברוך השם אבל אם אני אומר שאני ענב אז אני לא ענב זה מעגל קסמים אז איך רב יוסף טוב, מילא, ענב בתורו בודק, כמו ענב, לא ענב. היה אדמו"ר אחד, הרב גדליה משהו מזווהיל, קשה לומר, זווהיל. בנו של רבי שלמה מזווהיל. נכון, יש ישיבת זווהיל. אומרים, אבל קברו. הוא אמר, אני לא רוצה, אל תביאו לי פיתקה, נכון? והאדמו"ר מביא פיתקה. קפיתי. אבא שלי היה גדול. אני כזה. לא להביא לי פיתקה. יום אחד הוא הודיע, תפילת שחרית, שבת במקום 8:00-7:30. אמרו לו, למה אתה משנה, מה שנהוג, וזה היה צער. אמרו, טוב. 8:00. אמר לשמש, תביא קפיתה. פיתי, למה? אם אני מוותר על מידותיי, מוכל על מידותיי, אז אני קצת בדרגה לקבל קדימה. כלומר, ענווה, הוא ויתר. יש עליו סיפור, הוא היה רב של העיר זווהיל ובאו שני קומוניסטים מהשלטון אמרו לו
יש יהודים, שני יהודים, אתה מתבקש להעיד עליהם, וזהו. להעיד עליהם, הכוונה, יומתו. אמר לו, אני לא אעיד. אז לקחו אותו על כיסא חשמלי. שכיסא זה או שיוצאים מת או שיוצאים משוגע. אבל הוא החזיק מעמד, ולא פתח את הפה. ואז אמרו, טוב, אז אתה חייב להיות. אבל היו הרבה השתדלויות, המירו את זה בסיביר. היה 8 שנים בסיביר. יום השחרור היה שבת. הוא בא לשופט, אמר השופט, יצא לחתום. אני לא חותם בשבת. זאת אומרת, שהוא יישאר בסיביר עד תאריך לא ידוע. היה עוד יהודי, צריך להשתחרר יחד איתו. ראה את המסירות שלו, אמר, גם אני לא חותם. אמר הרב, תביא, אני חותם בשבילו. אמר השופט, מה זה? אמר, זה פיקוח נפש, להיות בסיביר. פיקוח נפש דוחה שבת. אז אני חותם. בשבילי זה לא פיקוח נפש. בשבילו זה בעברון? אמר השופט. בסדר, בסדר. תצאו שניכם בלילה. הוא אמר על עצמו, אבא שלי היה מוכן להרג בשביל יהודי אחר. אני לא, אני לא. אבל אני מוכן שיקטו לי את האצבעות להציל יהודי אחר. זה המדרגה הנמוכה שלי. גם זה מדרגה. למה סיפרנו כל הסיפורים? ענווה, ענווה. הוא אמר, כיוון שהוא מחל על מידותיו, אז הוא כבר בדרגה לקבל קליק. אז אם כן, קושיה. איך הוא יודע שהוא ענב? עובדה, עובדה. שהוא מחל על כבודו. אז זה, זה. אבל הרב יוסף אמר שהוא ענב. אף על פשי מצד חיצוניות, נראה הדבר, לגאווה חלילה. הרי הוא אמר שהוא ענב, אז הוא לא ענב. אבל בעל סגולה נפשית שכמותו עליו השלום אמר זה בכל מילוי הקדושה והענבה האמיתית. הוא אמר בענבה שהוא ענב. אין מה אפשר לעשות, אני ענב. מי אני ומה אני ענב. הוא לא מתגאה מזה שהוא ענב. שזה שוב סוג של גאווה, מסילת ישרים. אדם עושה הצגות שהוא ענב כדי להתגאות שכולם יגידו, איזה ענב, עוד עוד, איזה ענב. ובצוואה של האדרת שיש בספר נדר היקר, הוא אומר, אני לא ענב. לא, לא, אני לא ענב. אבא שלי היה ענב, כי הוא היה תלמיד חכם גדול, אז היה לו ממה להיות ענב. אני, אין לי ממה להיות ענב, פשוט אני לא יודע כלום, זה לא ענב. אבל אני שונא גאווה, זה אני שונא גאווה. לפעמים אנשים משבחים אותי. אומרים, הנה הרב הגאון, אני לא מכחיש. כי אם אני אכחיש, יגידו, איזה ענב. הוא אוכל את עצמי וסותם את הפה ולא מכחיש. שלא יגידו. אז הוא יודע שהוא ענב. חייבים לדעת, אדם צריך לדעת איפה הוא עומד. כי אם הוא לא ענב, אז הוא צריך עוד ללמוד מסילת ישרים, רב יוסף, כדי להיות ענב. מעין ענוותנותו של אדון הנביאים, שהיה ענב, הוא כתב, ואיש משה ענב. איך הוא כותב האיש משה ענב? אבל מי שבספר ילקוט הראובנית כתוב שהפסוק קרן פניו של משה קרנו. ממה קרנו? אומרים חז"ל, מהדיו. כשהוא כתב את התורה נשאר דיו, הוא ניגב בשיער ומזה קרנו. קושיה.
והקדוש ברוך הוא לא יודע לתכנן כמות דיו בדיוק, שיש עודפי דיו ממשלתיים. איך הייתה טיפה דיו מיותר? וכשהשם אמר למשה רבינו, תכתוב, האיש משה ענב, אמר, אני לא כותב ענב. השם אמר לו, אתה כן כותב. אמר, אני לא כותב. אמר, אתה כותב, אז במקום לכתוב ענב, הוא כתב האיש משה אני. והטיפה, ניגן. מזה קרן אור פניו של משה רבינו. מהענבה. אם כן, רב יוסף, הוא רואה את הפנים של הדברים, הוא רואה בתוך חבלי המשיח את האור הצפון, ולכן אומר, יתה ועסקה דעתי בתולה דחופתה דחמה. יש אומרים, הרב קוק אמר הכל טוב. הוא לא אמר הכל טוב, איפה אמר הכל טוב? הוא יודע שיש תולה דחופתה דחמה. אבל הוא אומר, יש טוב בפנים, יש טוב גנוז, והטוב הזה הולך ומתגלה, ילך ומתגלה, ומתגלה. אנחנו צריכים המילים כדי שהאור הזה יתגלה. עד כאן פסקה למדבט, שקשה להאמין שאדם עלי אדמות יכול לכתוב פסקה כזאת. אי אפשר להאמין. כנראה הוא לא היה, כנראה הוא היה מלאך. מלאך מוסווה, לא עובדים עליהם. מה בדיוק העבודה המיוחדת שהדור צריך לעשות? העבודה של הדור זה לגלות את האור האלוקי שגנוז בכנסת ישראל. איך עושים את זה? על ידי שני דברים ראשיים. אמונה, אמונה בשם, ללמוד אמונה, ואהבת ישראל. על ידי אמונה ואהבה, אהבת ישראל, הערכת עם ישראל, הכרת הערך הגדול שיש בתוך עם ישראל וכו' וכו'. העבודה הזאת, כמובן אי אפשר לומר במילה אחת, זה היא בספר אורות. ספר אורות זה ספר מסילת ישרים של עם ישראל שכאן נפלא. בספר נתיבות ישראל של הרב צבי יהודה, זה ספר מסילת ישרים של מדינת ישראל. נראה שהספר נתיבות ישראל הוא ספר קשה. קשה מאוד ללמוד. צריך שיעורים, אבל שיחות הרב צבי יהודה זה מובן. אפשר לקרוא כך, בלי המקור. כשהרב צבי יהודה נתן שיעור, הוא נתן שיעור בלי המקורות. מקורות זה כדי שיעור. להרחיב, להעמיק. הוא דיבר בלי המקורות. וזה מובן. לכן צריך לקרוא ספרות הרב צבי יהודה. גם בלי מקורות. אדם רואה את כל המקורות, או לומד שני עמודים, נתקע. בלי המקורות. אז פעם הוצאתי הוצאה קטנה, בלי המקורות. שאפשר יהיה לקרוא. אז אמרתי, שאלתי דווקא השבוע, נותרו כאלה במחסן? כן. מתי? אבל זה רק ויקרא במדבר ולא נקרא. לא נורא. זה 15 חוקות. 4, 4, 3. 15 חוקות. נסדר אותם. נביא לפה 15 חוברות. מי שלומד, קורא שיחות הרב צבי יהודה, הוא יודע את שיטתו של הרב צבי יהודה. וגם אם חסר לו בראשית שמות, כי כל הזמן הוא חוזר על עצמו ממקום למקום וכו' וכו'. נשים בגומיה, נשים על הבימה או משהו אחר, מקום אחר, 10 שקלים, בשביל עניים, 11 שקלים. אך עשרה שקלים. וככה, יש 200 יהיה מספיק לכל תלמיד הישיבה, פלוס המכינה וזה, זה בערך 200. וכל אחד יהיה לו, מי יקרא?
לא חייבים לקרוא פרשת ויקרא, דווקא פרשת ויקרא. זה שמים בכיס, מחכים לליווי, קוראים. מחכים, אתה מחכה לאשתך ולא להתעצבן, קורא. מגיע, תמיד צריך להגיע 5 דקות לפני התפילה, קורא. אתה בחנות, משתעמם, שם יש ערבי, קורא. וככה, כל אחד יקרא את הכלים האלה, ידע, שיטתו של הרב צודן. אז ביקשתי שיאספו לי, זה 40 קרטונים. איך זה יוצא 40 קרטונים? 40 קרטונים. 200 כפול 15, 3,000. נכון, בכל קרטון 90 חוברות. זה 40 קרטונים. טוב, לא משנה. בסדר. אז כל אחד מתבקש לקנות 10 שקלים. מי שאין לו 10 שקלים, שיקח חינם, או יש 5 שקלים, ויקרא. זה חשוב מאוד. לקרוא את הדברים של הרב צודה. זה, הרב צודה היה כותב עמוק מאוד. חוץ ממאמרים בודדים שכתב לעיתון הפשוט. אבל היה מדבר פשוט. הרבה היו כאלה. גם הרב קוק כותב עמוק, מדבר פשוט. הרוגצ'ובי כותב סינית, אי אפשר להבין מה שהוא כותב. אבל היה מדבר רגיל. הרבה יש כאלה. הרב סיוטה, היה מדבר רגיל. והיה כותב עמוק, מורכז, מאוד מאוד. צריך לקמץ את המצח. היו מבינים. הרב ציודה, זה מסילת ישרים של המדינה. שם יש הדרכה בשבילנו, בשביל אחרים, אורות מסילת ישרים של האומה שקמה לתחום. אבל אז עוד לא הייתה מדינה. כמובן, כל מה שם הרב ציודה, זה נמצא בספר אורות. אבל זה מוסבר בצורה מתאימה למדינה בצורה פשוטה. זה לא אומר שכל שורה הוא מדבר למדינה, הוא מדבר על 1,000 נושאים. אבל הוא מדבר על 1,000 נושאים, איך צריך ללמוד את הדברים האלה, ללמוד וללמד בדור הזה, שהוא דור של המדינה. איך בדור הזה לומדים על ויקרא, ואיך לומדים על זה, אני יודע, על נדב ואביהו, על קורח ועל שלח, איך לומדים על זה למדינה? דור דור ודור שב. יורדור, רחמה. טוב, עד כאן סיום מעשי, תכלס. טוב. Thank you.